מעכשיו גם בנייד. אחלה רבע ראשון אנחנו מקבלים כאן, 28-10 להפועל חיפה, ספנסר וייס, שניים עליו, קולשוב מצליח לחטוף, אבסון כמעט עושה עבירה בלתי ספורטיבית, קולשוב הולך כל הדרך אל הלאה, ואיגור קולשוב מרגיש טוב. קולשוב, רואה שם הצבע את קייטה, לא מצליח למסור לו בזמן, לוקח את זה לבד ויש לו סל בעבירה. מנצל את זה, הנה כאן, מקבל, עושה את ההטייה. לוקח את הכדור לתוך הטבעת. 89-87. כן, אבל קייטה לא בפעם ראשונה היום. פנוי לגמרי ולא זורק את הכדור. סגל, מחפש את קייטה, כמעט מאבד. משאיר את זה עכשיו לקולשוב שקולע וסוחט עבירה. שוב שוויון. משחק אדיר אנחנו מקבלים כאן. המאמנים אמנם לא היו מרוצים מהרבה דברים. תראה, לליאור לובין ולגיא קפלן יש איזה רקורד של למצוא שחקנים, את הבלק שירים, אתה רוצה שנעבור על הרשימות? תכף נעבור. ג'ייבה פלויד. הנה קולשוב לנקודות ראשונות. 14 חדש לבאר שבע, קולשוב. יופי, איגור. חודר איגור קולשוב, שם את זה באפן אנדר הזה, ובאר שבע, בדימונה, שוב בפלוס 10. מחוברים, מאוד נחושים. בוא. שחקן הכי טוב של באר שבע במחצית השנייה בוודאות. הנה קולשוב. כדור, הנה מור, כדור, סוף סוף מפעילים אותו. כדור ענק, הוא נעל במרכז הצבע, איגור קולשוב שיפר את זווית המסירה. תראו את איגור קולשוב עם יד ימין, איזה אוק כזאת, מסירת אוק כזאת, נתן אותי. הנה קולשוב, הנה קולשוב. אז היו שתי שלשות רצופות של עטה פסק מנליות. הירידה פה להגנה. כיף פה היום, צריך לומר את זה. שמונה שניות לרשון הזיקות, פריצקי תוקף ימינה, נותן למור, קולשוב, מישהו צריך לקחת את זה לסל, פריצקי מאחורי ההגנה, פריצקי עם השתיים הללו מעל פאטון, עכשיו זה מגיע אליו, מור, על בן משה, מבודדים אותו בפוסט-אפ, שניים קופצים עליו, הנה יופי של הנעת כדור עכשיו, מסירה יפה של קולשוב, שני סלים מתחת הסל, קייטה, קולשוב, בורח לשלשה, קולע אותה? לא, רק שתיים אומרים השופטים. תודה. בצד השני הרי לובין הולך עם הבולדוגים שלו ואחד מהם חותך לתוך הצבע עכשיו, אבל קולשוב מראה פיידאווי לא קל. נטע סגל עם מדד פלוס מינוס, כמה זה יוצא עכשיו? 8-10? הוא האיש האחראי כאן על ההבחר. עדיין על 4-8-3 זה מרשים, אבל זה לא 4-5 שהיה לו בהתחלה. ולכן קולשוב, קולשוב מרים שלשה. הריצה של הפועל באר שבע נמשכת. ההפרש הוא רק 3, זוהי ריצת 10-0. רבע רביעי, בחילופי הובלה, עם לחץ, עם סיפור, כמו שאנחנו אוהבים. סגע לקולשוב, קולשוב מבטר על השלשה מול קאפ. קולע גם את זה, ושוב היתרון של באר שבע. והיה להם עוד משחק שמצאו את היריבה, את אלת, על 70 נקודות. קולשוב מטווח רציני ביותר, קולשוב משחיל אותה. ארצי מנסה למנוע את קבלת הכדור מעמד. אצל וויטינגטון עכשיו, נותן לקולשוב. קולשוב הולך הסל, קולשוב ביד שמאל, קולשוב עם עליה, שם שתיים. איזה יופי, איגור קולשוב. יו אנטוני איקי, 6 נקודות היו לו ברבע הראשון. אלן מול עמד, מגיע קולשוב עם החסימה. והפועל באר שבע עולה ליתרון 13-9 כאן. 3.5 דקות לסיום הרבע הראשון. הנה עוד איבוד כדור, עמד יוצא קדימה, עמד שם את ג'לנטון על הגב. דימה, ראינו את זה עם שוחמן, ועכשיו אנחנו רואים את זה עוד פעם אחת. קולשוב בפינה סימן, זה הולך לפריצקי, עכשיו קולשוב חופשי, עכשיו הוא מרים מטר מחוץ לקשת. יש את זה לאיגור. ויודע שיהיה לו את סגב על הריבאונד, אבל הכדור בורח לו, והנה קולשוב ממהר. איפה תלך קולשוב? מוציא יופי לפריצקי, חופשי לכוון. פריצקי. בואו נראה מי זאת תהיה. עמד הולך לאפיאני. הגליים שלו עדיין טריות. והכדור לקולשוב על רגל אחת, איזה סל של קולשוב. טון. לא, מור. מור, סליחה. הנה המבט על גיבור.
וויטינגטון, סוף שעון לבאר שבע, וויטינגטון כמעט מאבד את זה, קולשוב פותח זווית, קולשוב עם סיידסטפ ימינה לזריקה ראשונה. נהדר השנה איגור, עם הקליעות האלה שלו. סוף שעון, פרנטס על קולשוב, פרנטס עם החדירה, קולשוב, חוסם אותו מצוין, ושעון 24 מסתיים. הוא ניסה להרים אותו בר. למור, חוזר לאפיאני. עכשיו קולשוב, עולה לחי פוסט, קולשוב לוקח את וויליס, מסיים ביד ימין. הלך יפה עם שמאל, מעביר את הכדור ליד ימין בשביל לשפר את הזווית ולהימנע מ... באמת שלא, יחזרו לליגה האוסטרלית. כן, אבל אני רוצה להזכיר לך. כן, אבל אתה רואה את ההבדל בזריקה, בין מי שמאמין בזריקה שלו ומי שלא. חד משמעית. עוד איבוד כדור, עוד איבוד כדור, וקולשוב לעוד שתיים. היי דאיגו, קולשוב. ברור עכשיו לגמרי, הרערה את סוף העונה האירופית, הוציאה גם את ניבו, גם את צורקין מהאיזון. איך הוא מתכוון להתמודד עם זה בפלי אוף נראה? ארבעה מול אחד בעידן המודרני, זו שלשה. אם אתה לא אומר, מקבל שם חסימה חזקה, עכשיו מגיע לדאבל אפ. קולשוב, יופי שמסירה פנימה למור, רק פי שני שחקנים ועושה נקודות. כבר היה בדרך למעלה. כמו הכדור הקודם של קולשוב פנימה. של המשחק, אולי של הסדרה. לורנזו בראון מנסה לעבור את אפיאני, מאבד את זה. אפיאני עכשיו עם שוחמן, דימור טולומיאו נופל באפיאני עם הטאם כזה בפרטוב של סורקין. איזה שתילה, איזה שתילה. פה קודם כל העיבוד כדור הזה של לורנזו בראון מצטרף ליותר מדי עיבודי כדור. הנה ההחלקה הזאת והשתילה הזאת. שתילה. שתילה? נילת היום, שתילה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל